ולוג בתוך ולוג! גם סיוון מצלמת ולוג. אני באתי לבקר את המשפחה. טוב, זה ממש מוזר. יש עוד תמונות? טוב. אפשר לצלם איתך? אומייגאד. יואו, אפשר חתימה? אני יכולה חתימה. את אחות של מיכל? את אחות של סיוון? טוב, קרינג'. טוב, יאללה. בוא נכניס את ה... נו, יאללה, איטית רצף. יאס, קווין. ייי. אימוש, מואה. Long time no see. שומעים, שומעים. Long time no G, no D, no A, B, C, D, E, F, G. H, J, K, L, M, N, P. את יודעת להגיד את זה ממש מהר? כן, אבל אני לא רוצה להביך אף אחד, אז אני לא אעשה את זה. את יודעת שיש לי תואר ראשון באנגלית. You know. טוב, קדימה, לאכול. בינתיים תכתבו לי מה שלומכם, מה אכלתם היום בצהריים. מה אכלתם היום בצהריים? ומי הכין? אתם, הורה, אולי דודה הכינה, אולי סבתא הכינה. תכתבו, ואם יש לכם מתכון קצר וטוב, אני אשמח. אני הכנתי היום דג בורי, דג סלמון. רוצה להראות לנו? החלטתי שהם יהיו יחד. יאללה, בוא נראה. לא. בוא נראה. ספגטוש, אימוש השפית שלנו. אימא, לא אימוש. אימוש, אני אגיד אימוש. מה זה דג? דחוף למאסטר שף. תודה. את מי את מחכה? תודה. שהוא תואם. אייל שני. כן, מיכל אנסקי. יאללה, מבחן הטעימה. אני עכשיו אעשה חיקוי במאסטר שף. אני אייל שני. לא נגיד שככה יש לי. הוא לא עושה ככה? וואו, איך שהספגטי והרוטב מתחברים וכאילו מתנשקים, יש ביניהם כזאת אהבה, והעגבניות כאילו מדברות אחת לשנייה, כאילו כזה, יואו, רוצה לבוא אליי? כן, בוא נהיה בסטיות. כן. מה, ככה הוא עושה? הנה, אז שאני אגיד את המילה בסטיות, תעדכני אותי. לא, אבל הוא כן אומר את הדברים המטרידים כזה. כאילו הן חברות מ... לא, הוא אומר דברים ממש מוזרים. הם ישבו ביחד במקרר וחיכו. בוא נטעם את הדג. חיכו יחד להתאחות ולהיות יחד. להתאחות פחות. לא, לא צריך ציונים. זה כאילו הדג מדבר אליי. כן. אמא, אני מאמינה שהיא רוצה לאכול מבלי שיחבקו אותה. אימא, אני מאמינה שהיא לא מקיאה והיא צריכה שיש פה את השיער. אחלה שיער. תמיד כשאני באה לבקר, אמא או נוגעת בי או מסתכלת עליי. היא רוצה לראות שזה לא הולוגר. את הראשונה שהיא יצרה. אמא צחקה ביחור, כאילו היא שמעה מה אמרתי. היא עדיין יצור עדין וקטן. היא עדיין עדינה וקטן. עדינה וקטן, לא קטנה. פשוט דומה לדורה. באתי לומר אני יותר גבוהה ממך, אבל זה לא נכון. אוקיי. סיסטר, את הכי נמוכה בבית. לא, אין בעיה הכי נמוכה. אני הכי גבוהה פה. נכון. אפילו יותר מאימא. וואי, עברת אותי במטר. סנטימטר. זה המטר, זה היה מצחיק. זה היה לא הגיוני. קיצר. היי חברים, מה קורה? אני כאן כדי להשתלט על הוולוג הזה. רק שתדעו שעבדתי במקום מסוים במשך כמה חודשים ופיטרו אותי היום, והיה לי יום, חתיכת יום, והמלכה הזאת באה לעודד אותי עם כל הבגדים האלה, וזה לא הבגדים, באמת, זה לא אכפת לי מהבגדים. אני עם כל האהבה לא אכפת לי מהבגדים, אכפת לי בזה שהיא באה לנחם אותי ולהיות איתי. אבל תכננתי במילה לבוא. כן, לא, גם ככה. כאילו קבענו את זה מלפני איזה חודש שאני אגיע, והבגדים האלה משיעין זה כאילו, הזמנת את זה ממש מזמן. ממש מזמן, וכבר שכחתי מהם קצת. כן. ופתאום זה הגיע, אז כיף לי. יצא ממש טוב שהיינו אמורים להיפגש היום. כן, גם שהיום פיטרו אותי, וזה... כאילו זה פחות, אבל... לא, זה טוב, זה טוב. אני תכף אמרתי לו, וואלה, אני שמחה, כי היה לו לא טוב. היה לי משהו, היה לי מקסים, אבל מסיבות אחרות לא היה לי מקסים. כאילו, סיבות שהרסו לי את כל החוויה, אז אני ממש סבבה עם זה. כאילו, היה לי ממש נוח לעבוד. תעודדו את אלרום בתגובות, או יותר נכון בפרטי, ככה. תשלחו לו הודעה נחמדה באינסטגרם. ליטרלי, קניתי עכשיו גלידת אוריאו כדי לנחם את עצמי. למה לא? בכיף. כן, ובדרך כלל... יחתי תרימי. כן, אז אני סבבה. אני לא יודעת מתי מיכל תהיה כאן, אבל אני... אני אשען אצלו, נעשה מסיבת פיג'מות. נעשה מסיבת פיג'מות. אם תרצה. בכיף. אני אנסה, אני קצת קורס, אני ער מ-4 בבוקר, אבל אנחנו נעשה את המאמצים כדי ליהנות היום. ימי, מרק תימני של אלרומית. חזרתי מהעבודה, בסוף לא פיטרו אותי. וואו! היי, אני אחרי עבודה, בגלל זה אני נראה ככה. אתה נראה מושמוש. תן כאילו, גם את. יאללה, בוא נטעם. טעימת מרק תימני. מוקבנג מרק תימני.
לא חריף, כבר בונוס. וואי, אתה יודע מה זה מזכיר לי? מה? את המרק של סבתא שלי, זיכרונה לברכה. באמת? זה בול אותו טעם. יכול להיות שהיא הכינה גם את זה. והיא פרסייה. יכול להיות שהיא גם הכינה, כי תכלס, מה שנותן את הטעם פה זה החווייג' כאילו, כל התערובת הבינים הזאת. והרבה משתמשים בזה, אז יכול להיות שזה בעצם זה. וואי, זה אחד לאחד. אז כן, יכול להיות שהיא הייתה מכינה את זה, כי גם לא תימנים מכינים את זה, הרבה אנשים לא תימנים, כי זה מרק כל כך טעים. וואי, זה מזכיר לי הריח והטעם, זה בול. זה עושה לי צמרמורת, בקטע טוב. איזה כיף. זה ממש מזכיר לי שכאילו סבתא שלי הכינה את זה. זה כזה חמוד. וואי, ממש. זה כמו סגירת מעגל כזאת. ממש, אתה לא מבין. יואו, מרגש, לא ציפיתי ש... כן, אוכל זה משהו עם רגש, כן. אמא שלך יודעת לבשל. אני גם יודעת להכין כזה עם ברוך. אני יודעת, כן. ואת יכולה גם להכין, זה מאוד מאוד קל, כאילו. אתם גם יכולים להכין את זה בבית שלכם, אם אתם רוצים לינק סתם. סתם, סך הכל זה מאוד פשוט להכין את זה. אתה זורק את כל הדברים לסיר. אני עושה תוך כדי מוקבנג. כן, תעשי. קודם כל תעוף, ואז מנקה את כל הקצף. מדהים, מדהים, מדהים. אתה שם חווייג' למרק, וזה נותן את כל הקסם בעצם. אמא, לבא לי לבכות, אבל... יו! תומה. יכולה לבכות. זה הבלוג שלך. קיצר, כן. וואי. וואו, וואו, מה זה עושה לי בגוף. חזרתי הביתה. איזה קור, אמא, כן, אני יודעת שזה מוזר שאני מעיל בתוך הבית, אבל אני קופאת. וואלה, בא לי כבר קיץ. בכל מקרה, אז אני מוכנה לי לארוחת קידוש. היום יום שישי, אז יאללה. כולם להגיד תודה רבה לאימא על הארוחת ערב המושית. אני מרגישה שאנחנו הרפאליס והיא עושה לנו תוכנית. קבלו מיטי! מיוש! מאי הייתה איתי בסרטון של למחוק את המילים, כמו שאתם זוכרים. למי שלא ראה, אני אשים לכם קישור. וואו, אחרי... שש שנים. שלא נפגשנו. נכון. זה מטורף. סגירת מעגל. ממש סגירת מעגל. אני כאילו מבחינתי את נראית עדיין אותה מאי צעירה. עשיתי גם ניתוח אף. אני הסתפרתי מאז. אני זקנה. זקנה, נושקת ל-30. תקשיבו, היא 24. עוד חודש 24? בדיוק, עוד חודש מהיום. וואי, אני הייתי בטוחה תמיד שאת קטנה ממני במיליון שנה. כן, נכון. מסתבר שכאילו דווקא די קרובות בגיל. כן, את לא ממני ב-3 שנים. נכון? נכון. או 4. את רוצה לספר לנו למה אני כאן? אני הבאתי תמיכה לפודקאסט. אנחנו יכולות בעצם לדבר על בריונות. בעצם הקמתי מיזם ללא מטרת רווח, את הפודקאסט החברתי הראשון במדינה, ומיכלי הפרק הראשון. יש כאן, כמו שאתם רואים, תאורה ומצלמה. איזה מצלמה זאת? זה סוני. יו, יפה. A6400 נראה לי. קנית את זה במיוחד לפודקאסט? כן, בטח. וואו, הכל? יש פה השקעה מאוד מאוד גדולה. הכל פה במיוחד לפודקאסט. די, מושלם, כמו שאתם רואים כאן נשב. אני רואה גם פודקאסטים בחול, וזה ממש נראה ככה, וכשנכנסתי אמרתי, וואו, מה, יש קאט. והיא גם שאלה אותי כזה, מיכל, את יכולה להמליץ לי על מצלמה ועל מיקרופון וזה, והמלצתי לה, לא חשבתי שהיא באמת תקים משהו כזה מטורף. יופי, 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 סתכלו, אני נכנסת, היא אומרת לי, תראי, שמתי פה כיבוד. בלי קשר, העיצוב כאן מהמם. תודה רבה, זה ההורים שלי, זה לא אני, אבל... כן. הפודקאסט יהיה גם ביוטיוב. יוטיוב, פייסבוק, טיק טוק, אינסטגרם, בכל אפליקציות השמע, מיוזיק, ספוטיפיי. ספוטיפיי, הכל, רק תבואו, תאזינו ותעזרו לנו להציל אתכם. זה ממש כאילו, כמו שהיא אמרה, מדבר על בריונות, חרם. זה נטו נועד לעזור לכם. גם אם ראיתם את הסרט למחוק את המילים, זה ממש מדבר על זה. עד היום אנשים עוצרים אותי ברחוב ומדברים איתי על הסרט הזה. מטורף כמה אנשים אהבו את זה. כן. מטורף. מלא אנשים גם אמרת לי שמזהים אותך בסרט. נכון. כל שנה יש חודשיים שמזהים אותי ברחוב ובכל מקום שאני עוברת, זה נורא מגניב. כי אני לא מפורסמת ומזהים אותי, זה מגניב. יו, מטורף ממש. טוב, אז נחפור במוח עכשיו. טוב, אנחנו נחפור בפודקאסט. כן, מוש. ממש מרגישה בתוכנית רדיו. שמי, זה ככה מתחיל. כן, כן, לגמרי. סיימנו להקליט. עשינו את זה! יש! אומייגאד, היה לנו שיחה זורמת ברמות. ממש. אין סיבה שלא תשמעו 35 דקות, יצילו את החיים שלכם. זה היה מעניין. היה לי כל כך כיף לדבר איתך. לא הרגשתי שזה פודקאסט. אני גם לא. מדברת עם חברה. אז הפודקאסט נקרא השמיעו הכל, זה נותן שתי קונוטציות. לא רציתי רק לקחת את השמיעו כל, שזה כאילו מחלתי וכולם מכירים, רציתי באמת לעשות משהו מגניב, לעשות השמיעו הכל, שזה בעצם היה בסוגריים,
ואז יש לכם את הקונוצציה שזה כאילו הכל בכף, כאילו לתת את כל מה שיש בנו, להשמיע את הקול שלנו, ומצד אחד להשמיע את הקול. ממש כל אחת שיתפה את החוויה שהיא עברה בבית ספר. לא ראיינתי תמיכה, זאת הייתה שיחה וחשוב לציין. כן, לגמרי. אני אשים לכם קישור בתיבת מידע למטה של הפרק הראשון שזה איתי. תגידו לנו אם אהבתם. אהבתם, לא אהבתם. אמן וזה יעזור. אמן, אמן. זה חייב לעזור, אין דבר כזה שזה לא יעזור. זה יעזור. אוקיי, אז אני הגעתי ליום הולדת של אופיר, שהיא חוגגת היום יום הולדת 9? כן. יש לנו כאן כמה חברות, אז מוכנות? כן. תגידו שלום! שלום! איזה חמודות! איזה כיתה אתם? ג' 17. ג'? אני הייתי ג' 3. באיזה מספר כיתה אתם הייתם? אני ברקע של המסך שלה. אומייגאד, איזה חמודה. יואו, איזה נסיכה. עכשיו מה עושים? מוקבן. של היוטיוב? כן, ברור. אז תרשמו לערוץ. תפעילו כאילו בעמוד, ובעמוד, ותנו לייק. איזה יופי. היום יום הולדת לאופיר. יש לה בנדנה, היא בת 9 והיא קטנטונת. טוב, אז אני חזרתי הביתה ואופיר כזאת מתוקה, היא הביאה לי מתנה. יש כאן קרם גוף וידיים, מיני בוסם שאפשר לשים בתיק, וסבון ידיים שהוא בצורת לב. תודה רבה לך, בכלל לא היית צריכה להביא לי כלום. הנה ניקיטה עם הלוק המרנין חושים שלו. תגידו לי אם אתם אוהבים שאני עושה לכם ולוגים כאלה שזה כמה ימים ביחד, או שאתם דווקא מעדיפים כשאני עושה לכם ולוג יומי שזה יום אחד. אז שיהיה לכם יום נפלא ו... אל תשכחו לחייך. וואו, ביי אוש.